מה קורה אחים שלי? אני רוצה לספר לכם סיפור מזעזע שלא הגיע לשום רשת גדולה, שום אתר חדשות, לא מעניין אף אחד, אין עליו שום ציוץ. זה סיפור שיותר מתאים לאירופה של שנות ה-30 מאשר לימינו בישראל. ולא רק שזה קרה כאן, זה קרה בירושלים. מדובר על תקיפה מזעזעת של שני יהודים. אני בעצמי, אני קראתי את הסיפור הזה שפורסם בכל היהודי ולא האמנתי, לא האמנתי שאף אחד לא מדבר על זה, אבל בעצם אנחנו חיים בישראל ואנחנו יודעים שדברים כאלה מחביאים ולא משתפים לשום דבר. מדובר על שני יהודים שהגיעו למעיין, שנקרא מעיין השילוח. איך שהם הגיעו לכיוון המעיין, הם כבר קיבלו אגרוף בראש משני ערבים מסילואן, ברחו למעיין, עשו מה שהם צריכים לעשות שם ויצאו לכיוון הבית או לכיוון התפילה, לאיפה שלא יהיה. איך שהם יצאו, אותם ערבים חיכו להם, תפסו אותם, הביאו להם מכות רצח, פירקו אותם במכות, לקחו אותם לאיזה סמטה אפלה שהמשיכו להרביץ להם באגרופים לראש ואגרופים לפרצוף וביתות, נתנו ליהודים לנשק להם את הרגליים, לנשק להם את הידיים. הם קשרו את הפאות של היהודים אחד לשני, עשו קשר, קשרו אותם אחד לשני את הפאות, וכל זה תוך כדי שהם מצלמים את כל האירוע הזה ומכריחים את היהודים לקלל את ראש הממשלה, להלל את החמאס. מסכת השפלות בלתי נתפסת. זה הגיע למצב שהם הורידו את היהודים לברכיים אחרי שהקו אותם נמרצות, עדיין הם קשורים אחד לשני בפאות שלהם, וגרמו להם להגיד פסוקים מהקוראן שבעצם מאסלמים אותם במרכאות. זה מה שעשו שני ערבים מסילואן לשני יהודים. עכשיו, כנראה יהודים חלשים לא הצליחו לעמוד מולם, זה בכלל לא רלוונטי לסיפור. הם ניצלו את השנייה שהיה שם איזה שנייה, הם ניצלו וברחו לשם, וכך הם ניצלו כנראה. זה סיפור מזעזע. אני שמעתי אותו, הוא מזעזע ברמות שאני לא יכול להסביר, אבל אף אחד מכם לא יודע את הסיפור הזה. על שני יהודים שקשרו להם את הפאות. למה שהתקשורת ידברו על זה? מדובר על יהודים ולא סתם יהודים, יהודים חופשי כיפה ודתיים, אז בכלל דמם מותר, אין בכלל אין מה לדבר עליהם. מזעזע, אם זה היה מדובר על ערבים ויהודים היו עושים להם את זה, לא היו מפסיקים לאכול לנו את הראש בעניין הזה. זה היה מופיע ופותח כל משדר חדשות. היו משתמשים בזה, היה עצרת כרגע למען נגד אלימות. השמאל היה יוצא מגדרו ומתחרפן, אבל מדובר על יהודים. יהודים, ולא סתם, יהודים דתיים, דמם מותר, דמנו מותר, זה לא רלוונטי בכלל. מה שכן טוב בסיפור הזה, שהמשטרה פעלה מאוד מהר ועצרה את שתי הנבלות, שני המחבלים האלה, שאני מקווה שישלמו את המחיר, למרות ששנינו יודעים שהם יהיו בבית צ'יק צ'אק. זה הסיפור אחים שלי, תפיצו את הדבר המזעזע הזה, אל תיתנו לזה לעבור בשקט, ושלא נדע מצרות. תודה רבה.